יהודי יקר ויהודי אהוב, אני שואל את עצמי, מתי בפעם האחרונה באמת קיבלתי על עצמי עול מלכות שמיים? אבל באמת, הנה חטיבת גולני, לפני שהם נכנסים למלחמה בעזה. במלחמה שלנו, אנחנו ננצח! אנחנו נקבל על מלכות שמיים ונצח בעזה. נגיע לאבא שמלכות שמיים שתחמר ונלחם איתנו. נגרל בו עיניים. נבקש מחילה, סליחה. נלחמים בשם השם! כמו ישראל! כמו ישראל! אדוני אלינו! אדוני אלינו! אדוני אחד! כמו ישראל! אדוני אלינו! אדוני אלינו! אדוני אחד! אדוני אחד! אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני נופה עולם בית. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני נופה עולם בית. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני נופה עולם בית.